לעתים קרובות עולה הטענה שהספורט בישראל נגוע באווירה אלימה, שמשתקפת גם בקריאות האוהדים באצטדיונים. זה נכנס! מורד אבו ענסה כובש! כדור ענק של דוד רביבו! אבל האמת היא שהשיח האזרחי היומיומי בישראל כולו רווי בדימויים ובמטאפורות שמקורם בעולם הצבאי. למעשה, רבים מהמושגים האלה הפכו לחלק כל כך שגרתי מהשפה עד שהמקור הצבאי שלהם מתשתש לחלוטין. הצבא הוא בלב ההוויה הישראלית. הוא כמעט מגדיר של הישראל, אחד המגדירים המרכזיים של הישראליות. גם אם לא כולם עושים צבא, רוב הישראלים עוברים דרך הצבא בדרך זו או אחרת, הם נחשפים לצבא הצבאית והם הופכים להיות סוכנים שלה ומעבירים אותה הלאה. אנחנו מדברים על העובדה שיש מטאפורות צבאיות או ביטויים של כוחי מעולם המלחמה, זה קיים בכל השפות. אבל אם אנחנו מדברים על היכרות של יום-יום, של מה זה להיות חייל, שבישראל אפשר לפנות אל מישהו ולהגיד אתה שריונר, כן, זה מקבץ לתוך הרבה יותר משמעויות מאשר להגיד אתה תותח. כשאני אשאל אותך אם אתה בא היום לסרט, אם תענה לי כן, יאללה, בא לי, אחלה, זה הכל אזרחי. אם תענה לי חיובי, חיובי, זה צבא. ואין כן, אין חכמות. אני לא יודעת מה יצא מזה, אני פשוט יורה לכל הכיוונים. אם צריך, אנחנו נלחם על זה. איך הצלחת להשיג את זה? אתה אלוף. כרגיל מי שהשם זה השין ג'. ראיתי את המאמר שלך בארץ, ח'. אני לא חושבת שיש לו סיכוי, הוא ממש טירון פוליטי. לדעתי הוא כבר מזמן על הכוונת שלהם. זה ברור שהם מתכוונים לקסטח את כל מה שקרה שם. כבר מזמן לא הייתי שבוזה כל כך. נראה לי שכולם צריכים להתגייס למאמץ. אה, זה באמת לא זמן חדש שאני חושבת את זה. לדעתי הוא ממש לא מתאים לתפקיד הזה. מה תפקידך בכוח? גם לאמצעי התקשורת יש חלק בכך. השימוש שעושים עיתונאים במטאפורות צבאיות ומלחמתיות במסגור של סיכון נושאים אזרחיים מנרמל אותן למעשה ותורם להפיכתן לחלק טבעי לכאורה מהשפה האזרחית. בסופו של דבר הדברים מתגלגלים לקרבות בתוך המפלגה. הזירה החדשה של אותה מתקפה ישנה, מתקפת החיוכים. ההשלכות של זה שבטווח הארוך הביטויים הצבאיים עוברים אזרוח. כי אנחנו משתמשים בהם גם רק כשיש אזרחים וכשאין אף חייל בסביבה. ההשלכה של זה היא שאנחנו מתחילים לתפוס את המציאות באופן שבו חייל תופס את היום-יום שלו, את המשימות שלו, את המטרות שלו, ומכאן שאנחנו יותר ויותר מקבלים את תפיסת העולם הצבאית בכללותה, שהיא בסופו של דבר תפיסת עולם שמקדמת את המשך הלחימה. מתקפת החיוכים צריך לומר עובדות. הפוליטיקה היא אחד מתחומי החיים שימצאו את השיח המיליטריסטי והוא נחלתם של שרים וחברי כנסת מכל הספקטרום הפוליטי. זה סיכול ממוקד, סיכול ממוקד, לאפשר, סיכול... אחים ואחיות שלי. אנחנו רואים שמילה כמו אחי מקבלת על ידי נפתלי בנט שרוצה מאוד להגדיל את הפרופיל שלו כמבטא את הישראלי הלוחם. הוא משתמש בזה בשיח הפוליטי כממש כסיסמה, ומהדהד בה היחס שלו לערכים צבאיים. לפעמים אנחנו הולכים ברחוב, אנחנו לא שמים לב לזה, אבל לעומת זאת אנחנו רואות שפה ממש בגן ילדים אנחנו רואים היבטים צבאיים, כפעילות שמנסות להטיל ספק בתופעה הזאת, אנחנו צריכות קודם כל להביא אותה למודעות. למשל, אם אנחנו רוצות לדבר על להביא פעילות חדשות, אז לפעמים מתפלק לנו לגייס פעילות חדשות, ואז מהר אנחנו אומרות, רגע, אבל איזה עוד מילה בכלל אפשר להשתמש? בגלל שמתעסקים בצבאיות, ובגלל שהצבאיות כל כך מקיפה אותנו, אין מנוס מזה שפתאום יעלו ביטויים צבאיים. השאלה אם זה מנותב לקמפיין בנושא שפה ומיליטריזם, כרגע לא. אבל אם ביטויים צבאיים הם בלתי נמנעים כשעוסקים בצבאיות, אולי זה שונה כשמדברים על שלום? ועל כן אנחנו צריכים סידורי ביטחון מאוד מוצקים כדי שנוכל להגן על השלום או להגן על עצמנו במידה שהשלום ייפרם. שהמושג שלום בעברית כל כך מטושטש, כל כך לא ברור, שהוא כמעט הופך למושג מלחמה. תחשוב למשל על צירופים כגון חייל של שלום. שלום של אמיצים, איסורי השלום, קורבנות השלום. זה גורם לנו להיות לא מסוגלים להבחין בין מלחמה לשלום, לפחות ברמה לשונית. וכמובן מהרמה הלשונית זה עובר למקומות אחרים, לרמה תודעתית, לרמה מושגית. בספורט, בתרבות, בפוליטיקה ובתקשורת אנחנו מדברים צבאית,
או אפילו צהלית. האלימות, הצבאיות כל כך תבועות בשיח האזרחי בישראל שהביטויים שלהן הפכו לבנאליים. אולי עיקר הבעיה בחשיבה במונחים צבאיים היא לא רק בכך שאנחנו מקבלים אותה כדבר הנורמלי, אלא בכך שהיא חוסמת את היכולת שלנו לתפוס מציאות אחרת, אזרחית.